שעתיים טובות. השעון צלצל גלינגלן, סמי הכבאי מוכן. הוא יוצא לעבודה במדים ובקסדה, תמיד נותן שירות. הכבאי הוא מגיע במהירות, הכבאי סמי בא לעזור, הוא הכבאי הגיבור. משחקי ריגול. היא קנה! ג'ק פונד מרגל על בינלאומי? אני בחיים לא אקנה. אז התכונן לנורא מכל! הנורא מכל הוא שמי האמצעי. זמן להתזה גדולה. מוכן פעלולה נועז? למה אני צריך להיות הפעלולן, אדם? בגלל ששרה ואני לא רצינו. בפעם האחרונה שעשינו פעלולים מסוכנים בסרט של אדם נקלענו למפולת שלגים במורד ההר. זה אפילו לא קרוב למה שיהיה עכשיו. זה עומד להיות סרט הריגול הכי מדהים שנראה אי פעם בעולם. מוכן, ג'יימס? אני לא רוצה שתיזו עליי. אקשן! ג'יימס, אתה הפעלולן הכי נוראי בעולם! למצוא את מסרק השפם של מפקד התחנה סטיל? יש. לתקן את הכיור השבור שמייק שבר בזמן תיקון המקרר? יש. טוב, פני, כנראה סיימנו את המטלות שלנו מוקדם היום. אפשר להרים את הרגליים ולצפות קצת בטלוויזיה, אה? נשמע מעולה. היום משדרים את הסרטים של כוכב הקולנוע המדהים ריין מקיין. מה קורה? הכל טוב? נכון שהוא גדול? כן, גדול. הקשיבו אנשים, הגיע הזמן לצלם את הסצנה המטריפה של הסקי. מוכן, ג'יימס? מה אני עושה שוב? זה פשוט תחליק למטה, קפוץ מעל ההר, ואז תנחת על המזרן. אבל אני לא רוצה לקפוץ. אקשן! כן, ג'יימס! קאט! ג'יימס, אתה לא יכול לעשות משהו כמו שצריך? הכל הפוך לי! אני אזיק את סמי הכבאי! ריין מקיין פשוט מדהים בסרט. זה הסרט שבו הוא שוטר סמוי שעובד בבית ספר לטנגו. או טנגו, לאור הירח. זה ריין מקיין? הוא השחקן הכי טוב שיש. ג'יימס ג'ונס תקוע על עץ כשהוא הפוך. הכל בסדר, ג'יימס? אני בא. זהו. תודה, סמי. קח 2 כרטיסים להקרנת הבכורה של סרט הריגול שלי. יש בו את הפעלולים הכי מדהימים בכל העולם. נשמע מעולה, אדם, רק ודא שהפעלולים לא מסוכנים מדי, טוב? כן, סמי. מהר יותר, מהר יותר! מרוץ המכוניות הזה נראה פשוט מעולה! את מצלמת את הכל, שרה? כן, אדם! סע בכיוון חומת הארגזים הריקים האלה, ג'יימס! זה הקטע שבו אתה מתנגש בו בעוצמה! אוי לא! אני לא מסוגל! הכל בסדר, ג'יימס! אני אזיק את סמי הכבאי! המקיין הזה הוא משהו. הוא קצת מזכיר לי אותי בצעירותי. הנה ג'יימס, והוא נוסע במהירות גדולה מדי בכיוון הרציף. ג'יימס ג'ונס נוסע במהירות גדולה בכיוון הרציף. זה בדיוק מה שאמרתי. איפה אני? אל תדאג, ג'יימס, אני כאן מאחוריך!
תפסתי! וואו! הצלה מדהימה, דוד סמי. היית אמור להתנגש בארגזים! אולי כדאי שאעשה את כל הפעלולים בעצמי. יש מצב שהפעלולים האלה כבר יותר מדי מדהימים, אדם. אני מצטער, סמי, אבל אל תדאג, יש לנו רק עוד קטע אחד לצלם, ואין בקטע הזה שום סכנה. אני מבטיח. בסדר, אדם. אז בהצלחה. ג'ק פונד, מרגל על. סצנה 57. העימות במאורת הרשע. אקשן! מר פונד, אני חיכיתי שתבוא. כפפת משי, האויבת המושבעת שלי. זו מלכודת! מספר 2, כבול את האסיר בבקשה. וקאט! קבלי את הפעלולן הנועז. אני לא אוהבת תעשיית הקולנוע. או להיות כבול לכיסא. תפסיק להתלונן, ג'יימס. כל שעליך לעשות זה לכוון קרן שמש לזכוכית המגדלת הזו ולשרוף את החבל. ככה. פשוט, נכון? אקשן! או-או! קאט! קאט! נראה לי שצריך להזיק את סמי הכבאי! ג'יימס ג'ונס לחוד במחסן מלא מכלי דלק דליקים. ג'יימס ג'ונס לחוט במחסן מלא מכלי דלק דליקים. סליחה, ריין. זו שריפה של דלק, אז נצטרך את הקצף כאן. אין בעיה, סמי. בלון החמצן מלא לגמרי. פני, לחצי על מתג החשמל הראשי. אתה בסדר, ג'יימס? הוא בסדר. זה לא רעיון טוב להשאיר בדים דליקים בלי השגחה. הם עלולים להידלק בקלות. אני ממש מצטער, סמי. אני מבטיח שמעכשיו אהיה זהיר יותר. ואדם פרייס, בפעם הבאה שתצלם סרט, ודא שמבוגר יפקח על הפעלולים שלכם. כן, סמי הכבאי. אני מצטער. ואני גם מצטער שסיכנתי אותך ככה, ג'יימס. אדם, אי אפשר לצלם יותר. מבצעי ההצלה מילאו את כרטיס הזיכרון שלנו. באמת. אדם פרייס הוא ג'ק פונד, מרגל בינלאומי וכבאי אמיץ. הנורא מכל הוא שמי האמצעי. לא, ממש לא, אדם. אתה סטנלי. אמא! סטנלי! אולי אתה שחקן מקצועי אחרי הכל, סמי? תודה, פני. הפעלולן הנועז פשוט נפלא. מי זה? שמי סמי. סמי הכבאי. תמיד נותן שירות, הכבאי הוא מגיע במהירות. הכבאי סמי בא לעזור, הוא הכבאי הגיבור.
הבאה, סמי הכבאי. השעון צלצל גלינגלן, סמי הכבאי מוכן. הוא יוצא לעבודה, במדים ובקסדה, תמיד נותן שירות. הכבאי הוא מגיע במהירות, הכבאי סמי בא לעזור, הוא הכבאי הגיבור. שועל במנוסה. טוב, סיימתי להיום, חנה. יהיה מה שיהיה, אל תפתחי את הכלוב של השועל. נכון שהוא נראה כמו חיית מחמד, אבל אל תשכחי שהוא חיית פרא. אני יודעת את זה, אמא. זה בטח סמי. סיימת כאן להיום, ליזי? רקסי המסכן לא דומה לעצמו בכלל. אל תדאג, סמי. תכף אגלה מה קרה לרקסי. היי חנה, מצאתי עכשיו את המשקפת המעולה הזאת. רוצה לבוא לחוף להביט בעצמים רחוקים? אפשר, אדם, אבל לאמא שלי יש שועל. שועל? אני יודע הכל על שועלים. אני ממש הלוחש לשועלים. איפה הוא? בוא אחריי. הנה הוא. שלום, שועלי. חנה, ידעת שיש שועלים שהם כמו כלבים? אמא אמרה שהם חיות פרא. לא שועל הזה. תראי אותו. טוב, הוא באמת נראה כמו כלב. מעניין מה הוא אוכל. הוא אוכל עצמות, בדיוק כמו הכלבים. אלך להביא לו עצם אחת. עוד מעט תקבל ארוחת ערב. בבקשה, אל תגידו לי שזה מה שקרה. זה קרה! מצאתי עצם! איפה השועל? פתחתי את הכלוב והוא ברח! זה היה מעשה מטופש מאוד. אתה אמרת שהוא כמו כלב! טוב, לא היית אמורה להקשיב לי. אוי, לא! אם לא נחזיר את השועל הזה לפני שאמא תחזור, אנחנו נהיה בצרות צרורות עם אמא! רקסי הוא כלב טוב. הקשיב לפעימות לבך, רקסי. אתה יכול להירגע. סמי, מה קרה לרקסי? ליזי בודקת אותו עכשיו, אלוויס. אנחנו מנסים להרגיע אותו. כן. קדימה, רקסי, תרגע עכשיו. אתה מסוגל לזה, חבר. אולי אלוויס הוא זה שצריך להיות רגוע. עכשיו אני אבדוק לו את האוזניים. הכלב הגדול והאמיץ עובר בדיקת אוזניים. אל תזוז, חמוד, אתה יכול, ברור? אלוויס, אולי אתה רוצה לעזור לנו בבדיקה של רקסי? בטח שכן, סמי. אעשה הכל בשביל לעזור לרקסי. אז כדאי שתחכה בחוץ בזמן שליזי בודקת אותו. בסדר, סמי. פני, את בטוחה שתסתדרי בלעדיי? אנחנו נסתדר, אלוויס. בוא, שועלי. שועלי! גם אם נמצא אותו, אדם, איך נחזיר אותו? בקלות. אני אבריח אותו חזרה בעזרת כף וקופסה, ככה. אדם, תפסיק! אתה תבריח אותו רחוק יותר. לא נכון. תראי, הנה הוא. זה הוא. אוי, לא, הוא שוב בורח. לאן את חושבת שהוא הולך? אני בטוחה שהוא הולך הביתה. הביתה? לצוקים, שם אמא מצאה אותו. אבל הצוקים רחוקים מאוד מכאן. ייקח לנו המון זמן להגיע לשם. לא, ממש לא. שלום חנה, שלום אדם. אנחנו מחפשים שועל פצוע, ינקלה, ואנחנו חייבים להגיע מהר לצוקים. לצוקים? אני לא יודע, חנה, זה לא ממש המסלול שלי. בבקשה, ינקלה, אתה תהיה ממש גיבור. בדיוק כמו סמי הכבאי. גיבור? איך עשית את זה? זה היה מדהים. פשוט תמשיך לחפש את השועל.
עכשיו, רקסי, בוא נראה אם אתה בכושר. אני מקווה שרקסי בסדר. קדימה חמוד, אתה מסוגל. זה רקסי שלי. חיפשנו את השועל בכל מקום, חנה. אני חייב לחזור עכשיו. לא! בבקשה, ינקלה. אם לא נמצא אותו, אמא תכעס מאוד. ואם תלך, לא נוכל לחזור. אתה תהיה הגיבור שלנו אם תעזור לנו, ינקלה. נכנס לך משהו לעין, אדם? לא, תראו, למעלה! אני רואה משהו אדום, והוא זז! זה השועל! אני אביא אותו! לא, אדם! זה עץ ממש גבוה! תן לי לעשות את זה! אני מדריך המחלצים, זוכר? רק חבל שאכלתי את פשטידת בשר בצהריים. תמשיך לטפס, ינקלה! נו, טיפה שמאלה. בדיוק. תפסת! זה לא שועל? זה לא? זה עפיפון! אתה בסדר, ינקלה? נראה לי שכן. וואו! צריך להזיק את סמי הכבאי. אני שמחה מאוד לבשר לכם שרקסי בריא ושלם במאת האחוזים. הידד! אני עדיין מבולבל קצת, ליזי. למה רקסי לא מרגיש טוב בזמן האחרון? אין לי שמץ של מושג. כל הכבוד, חמוד. מגיע לך לקבל את חטיף השוקולד האהוב עליך. לא, אלוויס. שוקולד גורם לכלבים להרגיש לא טוב. נתת לו הרבה חטיפי שוקולד בזמן האחרון? טוב, לא. כן. אולי קצת. התעלומה נפטרה. ינקלה אבנס תלוי על קצה של צוק. ינקלה אבנס תלוי על קצה של צוק. פני, את ואני ניסע בוונוס. אלוויס, תגיד לתום שיגיע במסוק. אין בעיה, סמי. לך תחלץ אותו, חמוד. אני גאה בך מאוד. תחזיק מעמד, ינקלה! הנה בא סמי הכבאי! הנה אני רואה אותו! אוי לי! תפסתי. אתה צריך להיות הרבה יותר זהיר, ינקלה. יכולת להיפצע קשה. סמי, נראה לי שלא אטפס עוד על עצים. זו הייתה אשמתי שעלית על העץ מלכתחילה, ינקלה. אני ממש מצטערת. פשוט היינו צריכים למצוא את השועל. את השועל? אני ממש מצטערת, אמא. אבל שכחתי שאמרת לי שהשועל הוא חיית פרא. כי חשבתי שהוא יותר כמו כלב. ופתחתי את הכלוב להאכיל אותו והוא ברח. את מתכוונת לשועל הזה? כן, השועל הזה. אני ואדם חיפשנו אותו ולא מצאנו אותו בשום מקום הוא חזר? הוא מצא את הדרך הביתה לבד. כנראה הוא ידע שהוא אמור לקבל אוכל עכשיו. טוב, כולם כאן מרוצים כנראה. זה אומר שכלום לא קרה בעצם באשמתי, נכון? רגע אחד. אתה אמרת שיש שועלים שהם כמו כלבים. טוב, זה לא נחשב. אולי התכוונתי לחיות אחרות. זאב? פנדה? דג? חד קרן? תמיד נותן שירות, הכבאי הוא מגיע במהירות, הכבאי סמי בא
הוא הכבאי הגיבור.